שלום, אחר הצהריים טובים. אנחנו בזמן כנסת, התוכנית שמסכמת את כל האירועים הפוליטיים של השבוע. אני נווה דרומי, והיום איתי בתוכנית עדי ארבל, מנהל הפורום לחברה האזרחית. שלום עדי. שלום נווה. מה שלומך? מצוין. תראה, היה לנו שבוע עמוס מאוד באירועים פוליטיים, אבל אחד האירועים שלדעתי לא קיבלו מספיק תשומת לב, זה הפיכתו של בנט בראשות ימינה להיות מפלגת מוזניים, זאת שבסוף תקבע מי ירכיב את הממשלה. פעם זה היה התפקיד של ליברמן. מה לדעתך הוביל לזה? מה שהוביל לזה שבעצם הבחירות, אם עד עכשיו בשלושת מערכות הבחירות האחרונות היה את הציר של ימין-שמאל ואת הציר של כן ביבי, לא ביבי, נוסף לנו ציר של כן קורונה, לא קורונה. איך הטיפול בקורונה. ובנט התיישב על הציר הזה כרגע. וככל שהוא יצליח, הקורונה תהיה על סדר היום, הוא יצליח אולי להתחזק, ככל שהוא יצליח להמשיך לשדר לציבור בישראל, שהוא רוצה, שהוא האיש הנכון לטפל בנושא הקורונה, והוא יצליח דרך זה להיות הציר שקבע מי יהיה ראש הממשלה. כן, אבל זה משהו שלא מחזיק מים, כי תחשוב שהקורונה, אנחנו כבר בשלב החיסונים. זאת אומרת, אנחנו כבר במין לקראת אופוריה של סיום הקורונה. השאלה כמה בנט יכול להמשיך עם זה? שאלה טובה. אם היו שואלים את בנט, הוא היה שמח שהבחירות היו לפני חודשיים, כשהיו לו 20 ומשהו מנדטים. זה ברור. ולפני שגדעון סער הקים את תקווה חדשה. ודאי, ודאי. אבל כרגע אף אחד לא קובע את הלוז, זה הלוז שיש. והמומנטום של בנט הוא שלילי, אבל גם לכי תדעי מה יקרה עם הסיפור עם הקורונה. חשבנו לפני חודש שהמצב שלנו הרבה יותר טוב הולך להיות עוד חודש, חודשיים. גם נתניהו חשב את זה כשנקבעו הבחירות לחודש מרץ. ובינתיים המצב לא מוכיח את עצמו מבחינת נתניהו, ובנט מנסה בשארית כוחותיו להיות על הגלגל הזה של הקורונה, כי אין לו משהו אחר למכור. לדעתך הוא בסוף יסיים באותו מספר מנדטים שרואים היום בסקרים, או שהוא ירד? זה באמת באמת תלוי במצב של הקורונה, אימור שלי חד ספרתי. חד ספרתי. ותגיד, מה קרה לליברמן? ליברמן הרי בסבב א', סליחה, בסבב ב', פתאום הפך להיות האיש שכולם נשאו עליו עיניים, הוא פתאום הופיע לא בגוש הימין ולא בגוש השמאל, בנפרד, הוא היה בטוח שהוא יהיה זה שיכריע, זה נעלם. ליברמן לא נעלם, לדעתי דווקא ליברמן ממשיך לשמור על הכוח שלו, כי ליברמן יש לו רדאר טוב מאוד למה הציבור הישראלי רוצה, וכרגע מי שנמצאים על הקורבן הנוכחי כרגע, אבל בשיח הפוליטי זה החרדים, בצדק או שלא בצדק, ליברמן מזהה את זה, תוקף בכיוון הזה, ואפשר לאהוב את זה, אפשר לא לאהוב את זה, אבל כרגע הסנטימנט בציבור נגד החרדים הוא מאוד חזק, וסיכוי טוב שעל זה ליברמן יצליח לצלוח שוב את אחוז החסימה. והוא שוב יהיה לשון המוזניים? זה תלוי גם בשאלת הקורונה שייחסנו לבנט, ובשאלה מה גדעון סער יעשה בזמן האמת, אחרי הבחירות, האם הוא יסכים להצטרף לממשלה בראשות נתניהו? אתה רואה מצב של ליברמן פתאום מתהפך ומסכים לשבת עם נתניהו? קשה לראות, כי ליברמן חובב כאוס, ככה זה נראה, וליברמן... ליברמן חובב כאוס? כן, ליברמן יש לו נטייה, אם מסתכלים מתי הוא מצטרף לממשלות, הוא אף פעם לא מצטרף כשהן מוקמות, כמעט אף פעם, הוא מצטרף באיחור, הוא אחרון להצטרף והראשון לעזוב. זה קרה גם בממשלת אולמרט, זה קרה בממשלות של נתניהו, בממשלת נתניהו של 2015. ליברמן נהנה להיות הילד הבלגניסט, הלא ממסדי. אגב, צריך לומר שליברמן פעם רצה להיות שר הביטחון, השיג את זה. היום, לאן הוא עוד שואף? לאן יש לו עוד להגיע? להיות ראש ממשלה? שאלה טובה, כי אני בטוח שליברמן בעיני עצמו, והוא לא היחיד, רוצה לראות עצמו כראש ממשלה. הוא מבין שכרגע הוא צריך למשוך זמן. עוד מערכת בחירות ועוד מערכת בחירות. אולי משהו ישתנה. בינתיים... אגב, את הקולות שהם, הקולות נגד החרדים, ילכו יותר ליאיר לפיד או יותר לליברמן? שאלה טובה. אין ספק שיכול להיות של לפיד ייהנה מהם, בעיקר אם הוא יכריז שהוא יעשה ממשלה בלי חרדים. יש לזה מחירים, כי לפיד בספק אם בכלל יכול להקים איזושהי ממשלה. אתה אומר שללפיד אין לו יכולת להקים ממשלה, אלא אם יש לו את העבודה ואת מרץ, את ליברמן, את גדעון סער, תמיכה של הערבים מבחוץ, מה הבעיה? אני מתקשה להאמין שהוא יצליח להקים ממשלה יחד עם גדעון סער והערבים מבחוץ. אני ערך מבחן צביקה האוזר ויועז הנדל שנמצאים אצל גדעון סער. קשה להאמין שהפעם הם יסכימו לממשלה בתמיכת הרשימה המשותפת. מעניין, אז בעצם אנחנו מגיעים שוב למבוי סתום. מבוי סתום שמי שאמור ליהנות ממנו זה גדעון סער, אם הוא יצליח לשדר לציבור את המסר שהוא לא מצליח להעביר בשבוע שבועיים האחרונים, שהוא היחיד שיכול להקים ממשלה חוץ מנתניהו. גדעון סער,
אבל אתה יודע מה הבעיה של סער? דיברנו בהתחלה על בנט. בנט רוצה להיות ראש ממשלה. עכשיו, אם הוא לא יהיה ראש ממשלה, הוא רוצה להיות שר ביטחון, הוא רוצה להיות שר חוץ, הוא רוצה תפקיד בכיר, אבל למה לבנט להיות שר ביטחון אצל סער ולא אצל נתניהו? בנט ילך להיות שר ביטחון או שר חינוך, תלוי בהישג האלקטורלי שלו, בסופו של דבר. אתה רואה מצב שהוא מסכים להיות שר ביטחון או שר חינוך אצל גדעון סער? הוא לוקח יקבל... אותו אחורה מבחינת התדמית שלו מול הציבור. נכון, אבל אם נפתלי בנט יסיים מספר חד ספרתי של מנדטים, לא תהיה לו ברירה. הוא יצטרך לגדל את עצמו מתפקיד אחר. מעניין. אני מעניין הדברים שאמרת, אנחנו גם נשאל אותם את האורחים הבאים שלנו. בוא נפנה לאורח הראשון, מיכאל מלכיאלי, מפלגת ש"ס, שלום. שלום וברכה. מה שלומך בימים אלו? בסדר, תודה, ברוך השם. תראה, אנחנו אחרי שבועות קשים של הקורונה, שבועות שבהם ראינו הרבה אנטיגוניזם בציבור הכללי כלפי הציבור החרדי. יכול להיות שהאנטיגוניזם שראינו בסופו של דבר יביא לכך שבציבור, ברחוב החרדי, נראה שאחוזי ההצבעה עולים, שצריך להגיד, הם גם ככה האחוזים האלה גבוהים. אנחנו, אני לא תולה את זה בכך בקורונה. אני יודע דבר אחד, שאחוזי ההצבעה גבוהים, אנחנו מבינים את החשיבות של מערכת בחירות. אנחנו עכשיו נמצאים במערכת בחירות לא פשוטה בכלל. מערכת בחירות שזה, אנחנו רואים מה הצד השני עושה, מה הוא מסוגל לעשות, מה הוא רוצה לעשות. ואנחנו, ודאי כמפלגת ש"ס, שחשוב לנו שתי דגלים מאוד מאוד מרכזיים. קודם כל, הדגל החברתי, שזה לדאוג לשכבות החלשות. למי שאין לו לובי חזק בכנסת, אנשים שאין מי שדואג להם, ואנחנו הפה שלהם. כמובן, שמירה על מסורת ישראל, על הדת, על השבת, על הדברים החשובים. אנחנו נעשה הכל לגדול, להיות חזקים ולהביא כמה שיותר מצביעים שלנו, על מנת שנהיה משפיעים ונוכל להביא את ההישגים האלה לידי ביצוע. אבל חבר הכנסת מלכיאלי, אתם פונים לחברות החלשות, ותראה, אחד הדברים שראינו במשבר הקורונה, זה שהנושא החרדי הוא באמת אתגר לאומי. זאת אומרת, שילוב החברה החרדית בחברה הכללית זה אתגר לאומי. האם לא נכון לנקוט בגישה אחרת, שתביא לכך שהחרדים ישתלבו יותר בחברה הכללית, דרך לימודים, דרך עבודה, לא רק לעזור לחברות החדשות במתן כספים, אלא גם לדחוף אותם לצאת לחברה. אז אני קודם כל מאוד מודה לך על הבעת דעה הזאת, שצריך לשלב את הציבור החרדי, ואני גם הייתי ממליץ לעשות על זה פאנל שלם. אני אתן לך כמה יוזמות יש שלי, הצעות חוק פרטיות שלי ובכלל של אנשים בש"ס, על מנת כן לשלב חרדים בשוק התעסוקה, בלימודים אקדמיים, והכל נתקע בכל מיני מסדרונות בשם כל מיני עקרונות מיותרים. איזה קולות? באמת, איזה מסדרונות? איפה זה נתקע? אני אתן לכם עוד דוגמה, דוגמאות מאוד מאוד פשוטות. את יודעת שלמשל, יש חלק מגדול מהתפקידים בשירות המדינה, יש תנאי סף לתואר שני. את יודעת שהיום לחרדים אין אפשרות ללמוד לתואר שני? יש הצעות חוק שלי, שכמה פעמים ניסיתי לקדם אותם, לאפשר במכללות חרדיות, ללמד בנפרד, למשל, תואר שני, המל"ג חוסם את זה מתוך כל מיני שיקולים צרים, שבסוף המטרה היא לעצר את צעדיהם של הציבור החרדי מלהתקדם בשוק העבודה. מאוד קל לבוא ולהגיד לנו, אתם לא משתלבים, יש בונים מעלינו תקרות ברזל, זכוכית מאוד מאוד משמעותיות, שלא נוכל לפרוץ אותם. אם באמת יש למישהו רצון לשלב, שיבוא אליי, נגיד לו בדיוק איפה הבעיות נמצאות. מיכאל, עזוב אותך תואר שני, תואר שני אין לי מה לעשות איתו בשוק התעסוקה, השאלה שלי אליך זה, במערכות בחירות הקודמות, אתם הצגתם את הקייס של נתניהו, שאתם תחזקו את נתניהו, נתניהו צריך אריה חזק, הפעם נתניהו נעלם, זה רמיזה לכך שאולי אתם משאירים אופציות נוספות פתוחות? לא, קודם כל, עדיין נתניהו צריך אריה חזק, זה ודאי. שתיים, ש"ס לא שינתה את דעתה, אנחנו, ואריה דרעי אומר את זה מעל כל במה אפשרית, אנחנו תומכים בנתניהו בכל מקרה. אגב, ש"ס הלכה עם נתניהו הרבה יותר מהליכוד. ראינו מי הצטמח בליכוד ואיזה כאבי ראש עושים לנתניהו, לא רק בתקופת בחירות, אלא גם בתקופה של כנסת. אני יושב בהנהלת קואליציה, אני אומר לך, ש"ס הייתה לאורך כל הדרך מסורה ודבקה בעמדות הקואליציה. אם היית שואל את נתניהו, אם אתה רוצה ש"ס גדולה, הוא היה אומר לך בוודאי, כי ש"ס הולכת כל הדרך ותומכת בנתניהו, והדבר הזה לא משתנה. אגב, ש"ס גדולה, שמענו קולות בשבוע האחרון,
שמעידים על איזשהו חשש בקרב המפלגה, שיכול להיות שיהיו קולות שיזלגו למפלגה של הציונות הדתית, של בן, של סמוטריץ', של בן גביר ונועם. אומר את הדבר הבא. ש"ס מייצגת שתי דגלים מרכזיים. אחד, דגל חברתי, דאגה לשכבות החלשות ולאנשים שאין מי שידאג להם. שתיים, היא תשמור על מסורת ישראל, והיא מפלגה מזרחית. אין היום אף מפלגה בתוך על רשימות שמתמודדות, עם כל הכבוד לכל הרשימות, שיודעות לתת מענה כזה רחב. אגב, אנחנו לא אומרים לאנשים תצביעו ש"ס בגלל הבטחת בחירות, אלא רק על סמך מה שעשינו. 700 מיליון שקל לאנשים הכי חלשים בחברה, שהשר דרעי עמל על זה חודשים רבים, זה חלק מהפעילות של השר דרעי למען השכבות החלשות, ואני לא מכיר אף מפלגה שמתיימרת להיות הפה והדובר של אותן שכבות. אני רוצה לשאול באופן יותר ישיר ממה שעדי שאל קודם, יש סיכוי שתשבו עם יאיר לפיד ועם גדעון סער? גם בפעם הקודמת, מי שניהל מסע ומתן עם שר, עם כחול לבן למשל, זה לא היה ש"ס. ש"ס אמרה תומכים בנתניהו ונתנה סמכות לנתניהו שמינה את אלקין, כן, אנחנו זוכרים, ואת יריב לוין, לנהל מסע ומתן עם כחול לבן. ש"ס לא, היא לא מרכיבה את הקואליציה. ש"ס יש לה עמדות ברורות, וש"ס, העמדה הראשונה זה שתלך עם נתניהו, עם כל החבילה שדיברתי מקודם, שכבות חלשות ושמירה על מסורת ישראל, ואנחנו מקווים שהגוש הטבעי, שזה הדתיים, עם הליכוד, נהיה מספיק חזקים, 61, להרכיב פה קואליציה חזקה, כי אני חושב שמגיע לאזרחי מדינת ישראל קואליציה של 4 שנים יציבה, שתעשה טוב לשכבות החלשות ולעם ישראל. ואם לא תהיה קואליציה כזאת, ואם יציעו לכם חבילה להיכנס עם יאיר לפיד לממשלה, כשהוא נותן כספים לאותן שכבות חלשות שעליהן אתה מדבר, האם קיים סיכוי שתשבו עם יאיר לפיד וגדעון סער, כי עד כה אתה לא מכחיש? לא, מכחיש מאוד, רגע, אני אומר יותר מזה, הרי היינו בסיטואציה הזאת, הרי אריה דרעי בא לבני גנץ, כשהיה לו 33 מנדטים, אומר לה, אני דורש את זה ואת הכל, רשימה, הוא היה נותן הכל, ואנחנו, יש לנו עקרונות שאנחנו לא מוכרים אותם, ואנחנו, שאנחנו לא משקרים את הציבור, אנחנו חושבים שלציבור מגיע לקבל מה העמדות שלנו, ואנחנו לא נמליץ על אף אחד, ולא נסתרף על אף קואליציה, רק לנתניהו, אמרנו את זה כל המערכות האחרונות, וזה גם נכון לעכשיו. מיכאל, במערכות בחירות האחרונות נכנסו הרבה כוחות צעירים בתוך ש"ס כחברי כנסת, אבל הצד השני של המטבע זה שהוותיקים עזבו באופן הדרגתי. האם יכול להיות שיש, שאריה דרעי, ראש המפלגה, מפחד מיורש? לא, בוא. אריה דרעי כבר הרבה שנים בש"ס אמר שהוא מכניס צעירים למפלגה, מכניס כוח חדש. אגב, המבוגרים שדיברת שעזבו, זה הם עזבו מרצונם, תראה את המכתב שהם פרסו, ויתרה מזאת. המדד לבדוק, הרי אתם יודעים, יש הרבה אנשים עזבו מפלגות בחודשים האחרונים. האם אתה מכיר חבר כנסת אחד שעזב מפלגה ועדיין עובד במערכת הבחירות לאותה מפלגה? חברי הכנסת הטובים שלנו בש"ס שעזבו, עדיין פעילים איתנו במפלגה ועובדים למען התנועה. זה רק מגלה לך שאף אחד לא עזב בטריקת דלת או חלילה נעזב, אלא הם חלק מהמנגנון הזה, ותאמין לי, אני מאחל לעם ישראל, לא רק לש"ס, לעם ישראל, שאריה דרעי ינהיג את ש"ס עוד הרבה שנים. חבר הכנסת מלכיאלי, אנחנו לאחרונה שומעים קולות גם מתוך החברה שמזוהה עם ש"ס, שמבקרים את המפלגה על זה שאין שם ייצוג לנשים. מה יש לך לומר בנידון? אז קודם כל, זה לא לך, בקולות האלה, זה לא לאחרונה, זה לא שפתאום אין שם אנשים שלאחרונה קמו אנשים ורוצים מלינים. תנועת ש"ס היא תנועה שמונגת, והרשימה נכתבת על ידי מועצת החכמים. ומי שמצביע לש"ס זה אנשים שמבינים שזו תנועה שנוסדה על ידי מרן הרב עובדיה יוסף, וממשיך דרכו בהנהגת הציבור הספרדי לש"ס, הרב שלום כהן. רק לכל אותם אנשים שמלינים על זה שאין בש"ס חברות כנסת, אני ממליץ לדבר הבא, ש"ס הוציאה חוברת על הדברים שש"ס עשתה למען אנשים, שהוציא איזה מתי אנשים של ש"ס, שיראו לי מפלגה אחת בכל הכנסת היום, שיש להם הייצוג נשים, הרבה, מעט, זה לא משנה, שעשתה חצי מהפעילות החברתית ולמען אנשים, כמו שש"ס עשתה. לא, אבל כשמפלגה אותם נשים רוצות לא רק שיעשו למענם, יכול להיות שהן רוצות להיות חלק מהמפלגה, חלק פעיל, להיות בשורת המייצגים.
יש לא מעט תפקידים שגם בש"ס יש שם אנשים, לא כחברות כנסת, אבל אותם נשים, נשים צדקניות, אלפים, שמצביעות ש"ס, כי הם רוצות מפלגה חזקה, הם רוצים את הבית של הרב עובדיה יוסף, שימשיך להיות חזק, הם רוצים את נתניהו חזק, הם רוצים מפלגה חברתית, שתשמור על מסורת ישראל חזקה. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, מפלגת ש"ס, תודה רבה. תודה לכם. תשמע, זה היה מעניין התגובה שלו לסיפור של הנשים. נאמר זאת כך, לא היו נשים במפלגת ש"ס, זה לא חדש, לא ציפינו לתשובה אחרת. הוא גם היה מאוד נחרץ ביחס לשאלה של האם הוא יושב עם שר ולפיד. משהו בראיון הזה הפתיע אותך? לא, אבל אין ספק שהעובדה שאנחנו בארבע מערכות בחירות רצופות, שפשפה את הפוליטיקאים שלנו, ואנחנו צריכים לחפור יותר ויותר עמוק כדי להוציא אותם משיווי משקל. אז גם החמאת עכשיו למיכאל מלכיאלי על הדרך. בהחלט, הוא תמיד היה חבר כנסת ראות מאוד. יפה מאוד, אנחנו נתן לפרסומות, כבר שווים. ואנחנו חזרנו, זמן כנסת. כאן איתי באולפן, עדי הרבה, מנהל הפורום לחברה האזרחית. עדי, אתה יודע על מה לא דיברנו? נו. על היום שאחרי. על ההחלטה שתעמוד בפני רובי ריבלין, על מי הוא מטיל את האחריות להרכבת הממשלה. זה בהחלט שאלה שהולכת להיות מאוד מאוד מעניינת, תלוי כמובן בתוצאות של הבחירות, אבל בעצם הפעם, בניגוד לפעמים אחרות, יעמדו לפניו ככל הנראה לפחות שלוש אופציות. בנימין נתניהו, יאיר לפיד, ואולי גם גדעון סער. שזה בעצם מכניס אותנו לסיטואציה שאני לא זוכר מתי מדינת ישראל הייתה בה, שנשיא יכול להגיע לשלושה מועמדים. מה יהיה הסדר ביניהם? זו גם שאלה. הוא לא ילך לפי המפלגה יותר גדולה? על פניו, לפי החוק, הוא ממש לא חייב ללכת לפי המפלגה יותר גדולה, אלא לפי מי שיש לו את מירב הממליצים. סיכוי טוב שעדיין מירב הממליצים, לפחות בשלב הראשון, יהיה לנתניהו, ולכן הוא ייתן לנתניהו כנראה למרות שאולי עוד מוקדם לומר. ואז שאלה למי יהיו, מי יהיה באפשרויות השניות. הדיבור הוא כרגע שגדעון סער היה שמח שנתניהו ינסה להרכיב, ייכשל, יאיר לפיד ינסה להרכיב, ייכשל, ואז גדעון סער יבוא להציל את האומה מפני בחירות חמישיות, וינסה להרכיב ממשלה, שאולי הוא יוכל להביא את החלקים מהליכוד, חלקים מיש עתיד, מפלגות אחרות. כחול לבן אם יעברו את אחוז החסימה. אתה באת אופטימי היום, אני מבינה. אתה חושב שיש סיכוי שריבלין ייתן ליחסים האחורים בינו לבין נתניהו להשפיע על שיקול הדעת שלו? יאמר לזכותו של הנשיא ריבלין, שבמערכות הבחירות הקודמות זה לא השפיע לפחות לא על ההחלטה שלו למי לתת את הזכות להרכיב את הממשלה. אני רוצה גם להזכיר שריבלין עמד לצידו של נתניהו בניסיון להביא את בני גנץ לממשלת האחדות. הוא דחף לממשלת האחדות רובי ריבלין, האם הוא מצטער על זה או לא, אני לא יודע, אבל הוא היה אחד מהאדריכלים של אותה ממשלת האחדות, ואותם האנשים שהצליחו לגרום לגנץ להצטרף לאותה ממשלה. הרב, אנחנו רואים שלאט לאט, אמנם כבר נסגרו הרשימות, ואנחנו רואים שלאט לאט הסכמי עודפים נחתמים. ההסכם שנחתם היום היה בין מרץ למפלגת העבודה, ואיתנו עכשיו בשידור נחמן שי, מפלגת העבודה. דוקטור נחמן שי, שלום, מה שלומך? בסדר, תודה רבה נווה, בסדר גמור. איך אתה מרגיש היום עם החתימה על הסכם העודפים ביניכם לבין מרץ? אני חושב שזה בסדר גמור, זה טבעי. שתי מפלגות שקרובות אחת לאחרת צריכות לחתום ביניהם על הסכם העודפים. אני לא מבין איך הליכוד חתם הסכם עודפים עם הציונות היהודית, הדתית, כי לפי דעתי יש ביניהם, אמורות להיות ביניהם מחלוקות והבדלים פוליטיים, אבל אם הליכוד בחר, כנראה שהוא רואה במפלגה היא את כוס התה שלו, כנראה. בוא נחכה רגע עם הליכוד, נחכה עם הליכוד, כי אנחנו הזמנו אותך ולא מישהו מהליכוד, אבל אם כבר העלית גורמים שהם אולי ככה נקרא להם גורמים בעייתיים, בוא נדבר על גורמים בתוך מפלגת העבודה. אתה בוודאי מכיר את מועמדת מספר 7 שלכם, אבתיסאם מראענה. מה דעתך על שילובה בתוך הרשימה שלכם? קודם כל, אני כמעט לא מכיר אותה. מאיפה אני צריך להכיר אותה? אני הריינתי אותה לפני 20 שנה. לא קראת את הציוצים שלה, את הפוסטים שלה שעלו בשבוע האחרון? רגע, סבלנות, שאלת אותי אם אני מכיר אותה. להכיר זה היכרות אישית, אין לי היכרות אישית איתה. קראתי את דבריה, בחלקם אני מקבל, ההשקפות החברתיות שלה נראות לי,
ההשקפות הפוליטיות מדיניות שלנו לא מקובלות עליי, הן לא ההשקפות של מפלגת העבודה, היא נבחרה, והיא נבחרה בבחירות דמוקרטיות בתוך מפלגה בישראל, זה לא דבר של מה בכך, נשארו רק הליכוד והעבודה שעוד עושות בחירות, היא נבחרה, ואני אומר את כל מה שאני יכול לומר עכשיו בצורה הכי ברורה, בצד הפוליטי, מדיני, לאומי, זאת לא, אלה לא השקפות, לא רק שלי אישית, עם כל הכבוד, אלא של מפלגת העבודה. אבל היא בתוך מפלגת העבודה, ואני מאמין שהיא תדע להתקיים בתוך המנעד הדעות של מפלגת העבודה. יכול להיות אבל שהיא הפנים החדשות של מפלגת העבודה. יכול להיות שאותה לא. אבתיסאם מראענה, היא הפנים החדשות. אני מזכירה לך שאמילי מואטי הייתה הדוברת של מפלגת בל"ד. כלומר, זה לא שאבתיסאם מראענה היא משהו שהוא חריג בנוף, היא לא מיוחדת בהיבט הזה. אז אני רוצה להזכיר לך שמירי רגב, חברתי, הייתה דוברת ההתנתקות מעזה, נכון? את זוכרת? היא עדיין לא דברה את בל"ד שמתנגדת למדינה יהודית ודמוקרטית, אני, יש הבדל. תקשיבי לי, נווה זה בסדר. אנשים עובדים ולצורך פרנסתם מותר להם לבחור עם מי הם רוצים לעבוד, ובתחום הזה של ייעוץ דוברותי אסטרטגי, לא תמיד יש חפיפה בין היועץ לבין האנשים שהגופים שהוא מייעץ. מה לעשות? יש דברים, דוגמאות, מכל מקום ומכל עבר. מפלגת העבודה, שאני גאה להיות שוב ברשימה שלה, במקום השמיני כרגע, היא מביאה מבחר של אנשים מצוינים, ומציגה אותם היום בפני הציבור. היא מתחדשת, היא מתנערת, והיא תוכל לייצג היטב את המחנה שלנו, בכנסת הבאה. הקבוצה היא קבוצה טובה בין, מאוד. איפה עובר הגבול בין לייצג מישהו לשם פרנסה לבין דעות אישיות? כלומר, איפה אתה, כחבר כנסת לעתיד, מותח את הגבול בין זה שאבתיסאם מראענה מביעה כאלה דעות, לבין זה שאמילי מואטי דבררה את מפלגת בל"ד? זה עניין אישי לגמרי. כל אדם מחליט איפה הוא מעביר את הקו. כשמדובר בפרנסה, אנשים עושים לעצמם ויתורים. זה השקפה כללית, היא לא נוגעת לא לאמילי ולא לאף אחד אחר. אני בתחום הזה של עולם התקשורת, הדוברות, יחסי הציבור, תאמיני לי שאני מכיר ופגשתי הכל. היו אנשים שעבדו עם מפלגות ועם אישים שהם חלקו על דעותיהם, ויחד עם זה מצאו דרך לעבוד איתם. אז בזה אני לא רואה שום פגם. אני אומר לך עוד פעם, אני אומר לך את זה בצורה הכי ברורה, מפלגת העבודה יש לה שני עולם ערכים משלה, יש לה את הדגל המדיני-ביטחוני שלה, שאיתו הלכה מיום הקמתה, ויש לה את הדגל החברתי-כלכלי שלה, שאיתו הלכה מיום הקמתה, ועם הדגלים האלה אנחנו נבוא לבחירות, ואלה יהיו הדגלים, וכל מי שיהיה בסיעת העבודה בכנסת, בכנסת הבאה, יחיה, יפעל, יאמין ויתמוך בדגלים האלה. מפלגת העבודה לא השתנתה, יש בה כוחות חדשים, היא בהחלט משקפת את ישראל של 2021, לא ישראל היסטורית, זה בסדר, נכנסו כוחות חדשים מצוינים בעיניי, אבל אני מזכיר, ואני אומר את זה גם לחבריי במפלגה, שמעקמים פה ושם את האף, וזה בסדר גמור, זאת מפלגת העבודה שלכם, כמו שהיא שלי, כמו של המצביעים החדשים, וכולנו נלמד לחיות ביחד. נחמן, אתה אומר שמפלגת העבודה לא השתנתה, אבל אתה היית חבר כנסת מטעם מפלגת קדימה, מה גרם לך לעבור למפלגת העבודה? אני יודע ש... איזה יופי, איך אתם זוכרים שהייתי בקדימה, מאז שאני הייתי, זה נפלא בעיניי, מאז שאני הייתי בקדימה, יש חברי כנסת שהספיקו לעבור בשנתיים חמש מפלגות. יועז הנדל וצביקה אוזר, הם לא יודעים בבוקר באיזה מפלגה הם הלכו לישון, אוקיי? ויש עוד כמה חברים כאלה. אז אתם זוכרים אותי מקדימה? וואלה, אני נותן לכם שתי נקודות זכות. Okay, הייתי בקדימה, שמח שהייתי בקדימה, עזבתי את קדימה כאשר בין בחירות לבחירות, לא הבאתי מנדטים, אמרתי מספיק, הלכתי למפלגת העבודה. לא אצליח לנאום לכם את הנאומים על בית, לא בית, עשיתי את השינוי הזה, אני שמח עליו, הייתי בכנסת 10 שנים, מהם 3 בקדימה ו7 במפלגת העבודה, וזה בסדר גמור בעיניי, ואני שלם ובהחלט מרוצה מאוד מזה שמפלגת העבודה בגל הזה החדש, יחד עם מרב מיכאלי, אישה שאני מאמין בה, בוטח בה, מעריך את עמדותיה ודעותיה, גם שם אני לא מסכים עם כל דבר, מה לעשות, אבל היא המנהיגה הנבחרת, ואני חושב שהיא עשתה דבר גדול וחשוב בציבוריות הישראלית בכלל ובמפה הפוליטית בפרט.
נחמן, דיברת, הזכרת את הליכוד ואת ההסכם הנדסים עם תנות הדתית. תראה, אתם כנראה, אם תקימו ממשלה, זה יהיה בתמיכה של המפלגה המשותפת, של העשייה המשותפת. איך אתה מרגיש עם זה? נראה, אני לא מרכיב ממשלות, אני לא יודע מה יקרה, אני לא יודע מי יהיה בממשלה. אבל בוודאי יש לך דעה. אני אחפש כל צירוף כוחות שיכול לבוא לשינוי פוליטי במדינת ישראל, אבל אני חושב שזה מוקדם מאוד, יכולים להיות כל מיני צירופים. אני ראיתי בשמחה, לא בתדהמה, בשמחה, את המהלכים של ראש הממשלה לקרב את החברה הערבית אליו. ראיתי שקבוצה מסוימת, אפילו פוליטית, בתוך החברה הערבית מוכנה הייתה ללכת עם ראש הממשלה, ותלך איתו כנראה אם הוא ירצה אותה בעתיד. אני שמח מאוד שבמפלגת הליכוד יש היום נציג ערבי. אני אומר את זה לא כי אני במפלגת העבודה, כי אני אזרח ישראלי. נשמע מהדברים שלך, וכשאתה לא יודע להגיד מה יהיה ומה יקרה, נשמע שגם יכול להיות שמפלגת העבודה תשב עם נתניהו? לא, זה לא יקרה. לזה אתה כן יודע להגיד שזה לא יקרה, אבל תמיכה של המשותפת? לא, נתניהו לצורך העניין, הוא לא יכול להמשיך ולשמש כראש ממשלת ישראל. יתכבד, יעמוד עכשיו למשפט, יסיים את משפטו. אני מכיר את נתניהו יותר מכל אחד מהאנשים באולפן כרגע, מכבד אותו, מעריך את הישגיו, אבל חושב שהוא צריך לעמוד למשפט על שלוש עבירות מאוד מאוד חמורות, יסתיים המשפט, ואז יוחלט אם הוא יכול להמשיך בדרכו הפוליטית או לא. כרגע הוא לא יכול לשמש. אבל אני שואלת שוב, אחרי התשובה הנחרצת הזאת, שנתת לגבי ישיבה עם נתניהו, האם תוכל לתת תשובה נחרצת גם בנושא של הקמת ממשלה בתמיכת המשותפת? אני לא יודע. אני חושב שאם המפלגה... גם זאת תשובה. אם, אני לא יודע, כי אני לא בונה קואליציות עכשיו, ואני מחכה בסבלנות, כמו שיש לכם, יש גם לי, ל-23 בלילה או ל-24 במרץ בבוקר. אני לא יודע אם הרשימה המשותפת תתמוך בקואליציה, שבה אני מקווה שנהיה או לא תתמוך. יש כל מיני אפשרויות פוליטיות עכשיו. אני לא רוצה להתחייב, כי אני לא בונה קואליציות. כל מי שתופר את אור הדוב לפני שהוא צד אותו, שישב בשקט. נחכה. עכשיו אני רוצה לראות מפלגת עבודה גדולה. אני חושב שהקו של 10 מנדטים הוא לא דרישה מוגזמת. אני חושב שאנחנו חזרנו למפה הפוליטית ותומכנו שהתפזרו, יכולים לחזור אלינו. אתה לא חושב שעשרה מנדטים של מפלגת העבודה עלולים למחוק את מרץ? זו שאלה טובה. אני מאוד מקווה שנווה שמרץ לא תיפול. אני, בין היתר מפני שאנחנו לא מרץ. אנחנו לא מרץ. יש אצלנו אנשים שדעותיהם קרובות למרץ, וזה בסדר, בגלל שיש לנו גם אנשים שדעותיהם קרובות למרכז יותר, כמוני, אוקיי? אבל יחד עם זאת, אני שמח שבתוך המפלגה שלנו, ואמרתי לך את זה כבר קודם, ישנו הדגל החברתי-כלכלי, ובדגל החברתי-כלכלי אנחנו יכולים למצוא דמיון למרץ. אנחנו לא בעד מדינת כל אזרחיה, ואנחנו בעד לשים את הביטחון של מדינת ישראל במקום הראשון, במקום הראשון, לפני כל מהלך מדיני או ביטחוני, ואפילו כלכלי, שמדינת ישראל עושה. שם אני נמצא מבחינת השקפותיי, ואני לא אזוז משם. אבל יש לידי, כמובן, חברים שדעותיהם קצת שונות, קצת לכיוון הזה וקצת לכיוון אחר, וזה עוד פעם, זה חלק מהקסם של מפלגה. לא שבוחר אותו מנהיג אחד שמביא איתו קבוצת אנשים, טובה ככל שתהיה, אלא נותן למתפקדים, לחברי המפלגה, לבחור את האנשים שהם רוצים בהם. דוקטור נחמן שי, מפלגת העבודה, תודה רבה. תודה רבה לכם באולפן. והצטרף אלינו באולפן, הלל ביטון רוזן, כתבנו, מה יש לך לומר על הרעיון עם נחמן שי? אני לא יודע, קודם כל... הופתעת? היה משהו שהוא אמר שהפתיע אותך? כן, היה משהו שקצת הפתיע אותי, הנימה של ההתנסות, שהוא מכיר את נתניהו טוב משלושתנו, מאמין שאתם מכירים אותו לא פחות טוב ממני, ראשית, שנית, כבר בכירים ממנו במפלגה אמרו שהם ישמחו לשבת עם המשותפת, אז אני ממליץ לו בחום שיתעדכן בעמדות המפלגה, וכנראה בדף המסרים שאולי הוא לא חלק ממנו, גם יאיר לפיד אגב אומר את זה כבר בריש גלי, זאת שממוקמת מקום אחד לפניו, מבחינתי היא בחומרה הערכית נמצאת באותו מקום כמו בכירי הרשימה המשותפת, יתרה מכך גם להגיד שיהיו 10 מנדטים למפלגת העבודה, חושב שזה אולי מעט יומרני בשלב הזה, אבל אני לא אפול מהכיסא אם יגיעו 10 מנדטים,
כי בסופו של דבר כן יש זרם שמאלי במפה הפוליטית שכרגע לא מספיק רואה איזושהי שייכות אידיאולוגית, אבל זה בהחלט יכול לבוא על חשבון מפלגת מרץ, שאם נודע על האמת, כרגע גם רשימת מפלגת העבודה וגם רשימת מרץ די זהות מבחינת אנשים שמרכיבים אותם. עדי, אתה מסכים שיש סיכוי שמפלגת העבודה יגיעו לעשרה מנדטים? אם מפלגת העבודה יגיעו לעשרה מנדטים, זה בסימן רע מאוד למרץ. אני אגיד לך יותר מזה, אם נחמן שי ייכנס לכנסת במקום שמיני, זה גם סימן רע למרץ. כן? אתה, לדעתך זה יגיע... או נחמן שי או מרץ. זה לא יכול להיות שממפלגת העבודה יגיעו מקומות, יגיעו מיאיר לפיד או מסער. אין סיכוי שזה יקרה מהסיבה הפשוטה שמי שמצביע ללפיד או לסער עושה את זה כדי לייצר אלטרנטיבה לנתניהו. ומפלגת העבודה היא לא במפת האלטרנטיבות לנתניהו, ולכן המצביעים של מפלגת העבודה הם מצביעים אידיאולוגיים, לטוב ולרע. אתה אומר שמצביעי העבודה אין להם בכלל את הראייה האסטרטגית? כלומר, יכול להיות שיש להם אותה, אבל הם לא מצביעים לפי החשיבה האסטרטגית? מה שקרוי ההצבעה האסטרטגית, נכון. קיימת פחות במפלגות האידיאולוגיות יותר, ומפלגת העבודה כרגע, בעבר זה לא היה ככה, כרגע בדור של מרב מיכאלי, היא מפלגה אידיאולוגית, וזה הבעיה הכי גדולה של מרץ. כי מרב מיכאלי הייתה יכולה להיות באותה מידה במרץ. אז אתה אומר שמפלגת העבודה יש בה יותר אידיאולוגיה כיום מאשר מרץ? מאשר מרץ לא בטוח. מאשר מפלגת העבודה של אמיר פרץ, בוודאי ובוודאי. אז אתה כמובן נותן פה מחמאות למרב מיכאלי. אידיאולוגיה זה לא מילה גסה. לא, אבל אתה אומר שהאידיאולוגיה שלה, אפילו אם היא הלכה והקצינה, זו עדיין אידיאולוגיה. מפלגת העבודה היא עדיין מפלגה שיש לה חוט שדרה אידיאולוגי, וזה מה שמחזיק אותה היום. במובן הזה, הצירוף ההצטרפות לממשלת האחדות, ולישיבה תחת נתניהו, למרות ההסכמה, למרות ההבטחה שלא לשבת תחת נתניהו, נקטע את מפלגת העבודה מהגורמים היותר אופורטוניסטיים שתמיד היו בה, כמו אמיר פרץ, שהיה מדלג מפלגות מפה ומשם, וכמו איציק שמולי... הוא גם התפטר עכשיו, צריך לומר. סליחה, הוא לא התפטר. הוא שמר על תפקיד השר שלו ויצא ממפלגת העבודה, הודיע שהוא פורש. אמיר פרץ היה יושב ראש ועד עובדים ונשאר יושב ראש ועד עובדים. הוא לא עוזב כיסא עד שלא זורקים אותו משם. אין מה לעשות. אגב, מפלגות עם אידיאולוגיה, האידיאולוגיה של תקווה חדשה, איפה היא נמצאת? מה היא? אז זה ברור ש... בוא נאמר זאת כך. מפלגה שיש בה את השם חדש, זה סימן שהיא מפלגה שנועדה לצורך זמני. במקרה הזה הצורך הוא להחליף את נתניהו. השם הזה לא יכול לשרוד לאורך זמן, והמפלגה הזאת גם לא תשרוד ביום שאחרי נתניהו. מה היא תצליח לעשות בבחירות האלה? זו שאלה מרתקת, כי היא יכולה להשפיע המון על המערכת הפוליטית בישראל ובכלל. אבל ביום שאחרי זה ברור שהשאיפה של גדעון סער זה לחזור לליכוד, הוא בונה רשימה שאמורה לחזור לליכוד, ואולי להשתלט אפילו על הליכוד. מעניין. אנחנו נותנים לפרסמות, כבר נשוב. וחזרנו, תודה שנשארתם איתנו, אנחנו בזמן כנסת, ומצטרף אלינו עכשיו גיא דרך, מנהל הפעילות בשומרים על הנצח, ארגון שמטרתו היא לקדם מדיניות לאומית ביחס לאתרים יהודים ארכיאולוגיים ביהודה ושומרון. גיא, שמענו אתמול על ההרס של מזבח יהושע בן נון בהר עיבל. תספר לי פה לצופים על האתר הזה, על ההיסטוריה שלו, ומשם נמשיך למה שקרה אתמול. כן. רק חשוב לי להדגיש, שומרים על הנצח פועלים למען כל האתרים הארכיאולוגיים ביהודה ושומרון, בטח ובטח אלה שיש להם חשיבות למורשת הלאומית היהודית. לגבי המזבח בהר עיבל, מדובר באתר ייחודי, ממש מהשורה הראשונה בארץ בחשיבותו, מדובר באתר פולחני, בין 3,300 שנה, המאה ה-13 לפני הספירה, פרופסור אדם זרטל שחפר במקום החל משנות ה-80, הוא בעצם זה שגילה את האתר, זיהה שם מקום פולחני, עשה אחד ועוד אחד, וזיהה, אחד ועוד אחד בעצם עם הכתוב בתנך, וזיהה את האתר כמזבח שמסופר עליו בספר יהושע, לאחר מעמד הברכה והכללה בשכם, וזה בעצם, זה מבחינתנו הזדמנות נפלאה למצוא את מה שכתוב בתנך,
ממש פה. צריך גם לומר שפרופסור אדם זרטל, זכרו לברכה, עשה מחקר מעמיק, בדק אפילו את האפר באותו אזור, גילה שכל שהאפר של העצמות ששם שייך לחיות קשרות, מה שמעיד על קשר בלתי ניתן להפרדה מהמקום ליהדות. זאת אומרת, באמת גילוי מסעיר. מעבר לעצמות הקשרות, הוא גם מצא את הדמיון בין המזבח שמתואר בתורה, מבחינת המידות, המבנה, ממש עשה קישור. מבחינת הממצאים, מבחינת פרק הזמן, זה מתאים בול, ולכן הוא זיהה במקום את המזבח. ומה קרה אתמול? כי אתמול ראינו פרסום של ליאס פיליקין בערוץ 12, על זה שבעצם הרשות הפלסטינית באה והרסה את המזבח. נכון, אז בעצם האירוע לא קורה אתמול, וגם לא מתחיל אתמול, ולא לפני שבוע. מדובר באירוע שמתגלגל כבר כמה חודשים. אנחנו לפני כ-3 חודשים כבר, ביחד עם חברת הכנסת מיכל שיר, העלינו שאילתה דחופה בכנסת, בנוגע לעבודות שהרשות הפלסטינית מקיימת ממש בסמוך לאתר, עבודות תשתית, גם חשמל וגם דרך, ואנחנו באנו את דאגתנו בעצם לאתר הזה שנמצא שם, מה יעלה בגורלו, כי אנחנו מכירים מעשרות ומאות מקרים אחרים את הארץ שהרשות הפלסטינית מבצעת בפיתוח. זה מקום שנמצא בשטח C, שטח B? זה מקום שנמצא בשטח B, על גבול שטח C. שטח B זה אומר? זה אומר שמבחינת מדינת ישראל, הסמכות האזרחית, כך הארכיאולוגיה נתפסת, נתונה לרשות הפלסטינית. אבל השליטה הביטחונית היא ישראלית. השליטה הביטחונית היא ישראלית. עכשיו, אנחנו, אני חוזר רגע למה שהיה, אנחנו הזהרנו, התרענו, אמרנו, זה עלול להיות חמור. עלה שר מיכאל ביטון, שר במשרד הביטחון, אומר, לא יהיה פגיעה באתר, העבודות מאושרות. אנחנו נחרדנו לפני שבועיים לגלות, שכמו שבאמת חששנו, אשר יגורנו בא לנו, והאתר הזה נפגע, והתחילה הפגיעה, ואני מקווה שהיא נעצרה ממש בזמן, כי אחרת אני לא יודע מה יכול לקרות. חשוב להגיד, אני אומר, סמכות אזרחית, הסכמי אוסלו, שעליהם חתמנו מול הרשות הפלסטינית, בעצם הקמת הרשות הפלסטינית, העבירה סמכות, הרבה פעמים מדברים על סמכות, לפעמים שוכחים שהסמכות הזאת הביאה איתה גם אחריות, העברנו את האחריות לרשות הפלסטינית, בואי, את השולטת בשטח, את אמורה לשמור על האתרים הארכיאולוגיים. אנחנו יכולים להביא דוגמאות מובהקות שזה לא קורה, ולפעמים גם על רקע לאומני. כלומר, זאת לא פעם ראשונה שהפלסטינים פוגעים באתרים ארכיאולוגיים שיש להם משמעות לאומית. ממש ככה, גם ככה זה בסבסטיה, וככה זה בתל ארומה, ועוד עשרות דוגמאות שגם אם לא קרובות ללב היהודי, הם אתרים ארכיאולוגיים. ומה המדינה עושה בנידון? המדינה לא עושה שום דבר. מי שיראה את התגובה של מתאם פעולות הממשלה בשטחים, או המינהל האזרחי, תגובה לקונית, אני לא יודע מאיפה הם מגייסים את האדישות הזאת להגיד, שטח בי. מה נגיד לילדים שלנו? היה פה פעם היסטוריה, ובגלל שהיא הייתה בשטח בי, אנחנו כבר לא, היא כבר לא קיימת היום. אני אומר, אנחנו אומרים, העברנו אחריות, הצד השני לא עומד בהסכמים, לא מקיים את האחריות שלו. קדימה, ממשלת ישראל, קחי אחריות, תעשי את המושכות בידיים ותדאגי למורשת של כולנו. אני שנייה שואלת רגע מהעיניים יכול להיות של מקבלי ההחלטות שמנסים להסביר את עצמם, הם יבואו ויגידו, תראה, אנחנו לא יכולים לשים שם כוחות, כי זה איזשהו הסכם שצריך לכבד. אני תוהה. האם המדינה הייתה יכולה למצוא פרצות בשביל כן לעשות משהו? האם יש אפשרות בחוק להציב כוחות ביטחון שישמרו על המזבח או שיהיו באזור, אפילו אם זה שטחי B? לא צריך שום כוחות בשטח. לצורך העניין, יש גם בשטחי C, יש אלפי אתרים ויש ביקורת גם על איך ששומרים עליהם. אבל אני אומר, שטח B, יש לך, זה לא משנה איזה שטח זה. בסוף האתר, אני לא מצפה ששני חיילים יעמדו נשק קט בשק הכתף וישמרו על מזבח. חשוב ככל שיהיה. אני רק אומר, כוחות אכיפה יודעים להגיב לאירועים בשטח. קחו אחריות. לא יכול להיות שמתקיימות במשך חודשיים עבודות, אף אחד לא עוצר אותם, ובסוף קורה הצפוי מראש. אתה אומר שהבעיות הן קיימות לא רק בשטח B, אלא גם בשטח C, ששם מדינת ישראל היא עם האחריות גם האזרחית. אתה רוצה לספר לנו מה הולך בשטח C? נכון, אז אנחנו מדברים על זה כל הזמן. בעצם על חוסר המשאבים, על חוסר היכולת, המינהל האזרחי, ואם כבר הזכרנו את השאילתה של מיכל שיר בזמנו, עלה השר מיכאל ביטון ואמר אחרי זה, את מה שאנחנו יודעים, לא היינו צריכים שהוא יגיד את זה, אבל עלה ואמר, במילים הכי פשוטות, המינהל האזרחי לא מסוגל לבצע את המשימה שמוטלת עליו, אין לו את הכוח אדם, אין לו את המשאבים, אין לו את התקציבים. יש לו את הרצון? כן. אני חייב להגיד שבמינהל האזרחי, אנשי השטח הם אנשים משכמם ומעלה, רתומים, אנשי מקצוע, אמיתי, אני מדבר בתחום הארכיאולוגיה, אני לא מכיר שום דבר אחר, אין להם את הכלים, אין להם את המשאבים,
וממשלת ישראל, לא מחר, לפני 20 שנה כבר הייתה צריכה להעביר ולדאוג לאתרים האלה, כי אין מי שידאג. יום אחרי האירוע של אתמול, עכשיו האתר, איך הוא נראה? מי שם? מה קורה שם? מה... המקום הזה הוא בלי, אין עליו אפילו סרטים, מסומן, משהו, איך האתר נראה עכשיו? האתר לא מסומן כאתר ארכיאולוגי. אם זה לא מספיק מכעיס, אז אחרי העבודות האלה אני יכול להגיד לך שגם אתמול וגם היום, הרשות הפלסטינית סוללת כביש, סוללת את הכביש בעצם, הכביש שפגע באתר, ממשיך להיות בעבודות, ממשיך, סוללים אותו באספלט, ממש אתמול, היום. הפגיעה כרגע נעצרה עד כמה שאנחנו מבינים. אבל הנוכחות בשטח היא, את נוגעת בנקודה כואבת. כלומר, ממשיך כאילו לא קרה דבר. זה לא שלא קרה דבר, אני יודע שגם מועצה אזורית שומרון, וגם אנחנו ואנשים בשטח שאנחנו בקשר איתם, מכוונים הרבה יותר לסיפור הזה. אבל עד שלא תהיה פה אמירה ברורה, אנחנו דואגים למקום הזה, המקום הזה הוא באחריותנו, וכמו עוד מאות אתרים, אתרי מורשת שנמצאים, מר גורלם, והם נמצאים בשטחי בי, עד שלא תהיה אמירה ברורה שאנחנו מטפלים בהם, זה לא ישתנה. האתר ניתן לשיקום? תשמעי, ארכיאולוגיה כמקצוע, גם כשהחפירה נעשית באופן מדעי ומסודר, היא נזק בלתי הפיך, וכך מתייחסים אליו, ונגזר מזה סטנדרטים מחמירים של שימור, ושל תיעוד, ושל פרסום. האם זה ניתן לשחזור? כמובן, אבל המידע עבד, היכולת שלנו לדעת על האתר הזה יותר, הוא מה שנקרא יצא מהקשר ארכיאולוגי ולצערי זה... גם צריך לומר שהגילוי של האתר הזה גרר המון ויכוחים בתוך העולם האקדמי. נכון. כל אגוד של אדם זרטל ניסו לגמד ולהקטין את הגילוי נכון. הזה, להרער עליו. היה על זה ויכוח גדול ואדם זרטל כתב על זה ספר. עם נולד. מה מבחינתך האתר הבא שנמצא בסכנה? אתם כארגון, אתם בוודאי יש לכם נתונים על האתרים. איפה עורבת הסכנה הבאה? תשמעי, אנחנו יודעים היום להצביע על מספר אתרים, אני לא יודע להגיד מה הבא, אבל אנחנו יודעים שיש מאמץ ממוקד על כמה אתרים מסוימים שגם חשובים בהקשרים יהודיים, כי בסוף צריך לזכור, יש פה מלחמה על נרטיבים. אגב, כשהפלסטינים סוללים שם כביש, הם יודעים שזה אתר בעל חשיבות? בוודאות, הם יודעים, הם ועוד איך יודעים, ולא קשה להוכיח את זה, הם התבטאויות בעבר, מכתבות גם בתקשורת הפלסטינית, בוואפה ובמן, אתה יכול לראות התבטאויות של בכירים פלסטינים על האתר הזה, על הזיוף, אם כבר הזכרתי את המלחמה על הנרטיב, לטענתם יש פה זיוף של ההיסטוריה, ניסיון לייהד את ההיסטוריה של הארץ הזאת, שזה כמובן שטות מוחלטת, אבל עם זה אנחנו מתמודדים. גיא דרך, מנהל הפעילות בשומרים על הנצח, תודה רבה לך והצלחה. תודה רבה. אני רכבתי להגיד לך שאתמול, אחרי שפרסמו את הסיפור הזה, אני זה ממש זעזע אותי. זה זעזע אותך בצדק, לצערי במדינת ישראל של 2021, לא נותנים מספיק חשיבות לנושא הארכיאולוגי. הנושא הארכיאולוגי הוא לא רק מעניין מדעית והוא נאמן לאמת ההיסטורית, הוא גם חלק מהמציאות שבה אנחנו חיים, המציאות הקונפליקטואלית. אגב, מי שהבינו את זה ממש טוב, זה החבר'ה, המנדט הבריטי. הם קוראים את כתב המנדט, הסעיף הארוך ביותר, עוסק בארכיאולוגיה של ארץ ישראל, כי הם מבינים שדרך הארכיאולוגיה אפשר לספר את הסיפור ולהבין את מי הבעלים של הארץ הזאת ומי לא. הפלסטינים מבינים את זה מצוין, הישראלים עדיין לא. צריך לומר שגם היום ישראל אפשרה, הכניסה בכיר פלסטיני לבקר את מרואן ברגותי לקראת הבחירות הפלסטיניות. כלומר, אפילו לא היה ניסיון להשית על הפלסטינים איזשהו סימן אפילו של לחץ או להפעיל עליהם. הניסיון מראה במשך שנים שאין שום טעם לנסות להטיל אחריות על הפלסטינים. האחריות, ישראל צריכה לקחת אחריות. אם ישראל שולטת ביטחונית ביהודה ושומרון, בשטחי בי, אז תנצל מדינת ישראל את היכולתה להשפיע על ביטחונית לשמור על האזור, ותמצא את הכלים הנאותים כדי לשמור על האתר ההיסטורי, לא רק בשביל הדור שלנו, אלא גם בשביל דורות העתיד. מעניין, מה אני אגיד לך? אני חושבת שמדינת ישראל פה התגלתה במערומיה בנושא הזה. אני מקווה שיצליחו למצוא לזה את הפתרון. ויפה לארגון הזה שפועל ככה. אני גם יודעת שיש, כמו שגיא אמר, ראשי מועצה שמנסים לעזור בנושא, כמו יוסי דגן ואחרים. צריך לומר, יש להם קשר למפלגת הליכוד, לנתניהו. יכול להיות שהם יפעילו לחץ. אני מקווה באמת שנראה משהו בנידון ונעקוב אחרי זה. אני רוצה
אנחנו שמענו בימים האחרונים עוד אירוע מעניין שקרה, היה הגט שקיבלה שירה איסקוב, אותה אישה שניצלה מניסיון רצח על ידי גרושה, אביעד משה, סיפור שזעזע את המדינה. ונמצא איתנו הרב אליהו מימון, ראש אגף עגונות ברבנות. אחר הצהריים טובים לך. אחר הצהריים טובים. תראה, אתה היית חלק מאותו אירוע שבו ניתן הגט לשירה איסקוב. ספר לנו מה היה שם. את הסיפור אנחנו כולנו מכירים, סיפור של אלימות מזעזעת. אני ראיתי את התיק, ראיתי את התמונות, ראיתי את כתב האישום, זה דברים שקשה להאמין שבן אנוש מסוגל לעשות, עוד יותר לאשתו, עוד יותר לאם בנו. ונפתחתי גירושים בשבוע שעבר בבית הדין חיפה. בית הדין מיד הבין שפה מדובר בתיק שהוא לא תיק שגרתי. אישה במצב מהסוג הזה, זה אישה שעברה דברים קשים, סבל נורא, ושצריך לעשות כל מה שניתן כדי לקצר עד כמה שניתן את הסבל שלה. בית הדין באותו יום זימן את הבעל לדיון. בדיון בהתחלה הוא הסכים לתת גט, אחר כך הוא חזר בו. בית הדין... הוא הסביר למה? הוא אמר שהוא רוצה עוד להתייעץ, הוא רוצה לחשוב, יש לו כל מיני... לא, לא, ברור שהוא לא חשב שפה הולכת להיות שלום בית או דברים מהסוג הזה. גם לא טען את זה. בית הדין הבהיר לו שאנחנו לא נמתין, וכבר בדיון הראשון, בית הדין הטיל עליו כפיית גט. צריך להבין שיש מדרג. יש מה שנקרא המלצה לגט, יש חיוב גט ויש כפייה לגט. הוא קיבל כבר בדיון הראשון את הכפייה לגט, שזה הדרגה הכי גבוהה של כפייה שקיימת אצלנו. ואחר שהוא סירב לתת את הגט, בית הדין גם הודיע לו שהוא מכניס אותו לצינוק. שזה, אני לא זוכר בכל ימיי בבית הדין הרבני שנעשה בתיק מעשה מהסוג הזה. הוא נשלח בחזרה אל הכלא, נכנס לצינוק, והוא הגיע השבוע שוב לדיון השני. גם בדיון השני הוא לא היה בטוח, הוא רצה עוד להתייעץ, הוא רצה להתלבט, הוא ביקש לדון בנושא המזונות, לדון בנושא המשמורת, דברים מהסוג הזה. בית הדין הודיע לו שלא דנים בשום דבר אחר חוץ מאשר במתן גט. היה עוד איזשהו דין דברים עם העורך דין שלו ואיתו ושל העורך דין שלו איתו, ובסיכומו של עניין הוא הודיע שהוא מוכן לתת גט. אוקיי, אז הוא מוכן לתת את הגט, ובאותו רגע שהוא מוכן אתם מזמנים את שירה איסקוב. שירה נמצאת בחוץ, אנחנו משתדלים לצמצם עד כמה שניתן את המגע שלה ואפילו את המבט שלה אליו, אנחנו מבינים עד כמה זה מזעזע וקשה ומעורר חלחלה. ברגע שבו אנחנו מבינים שיש הסכמה לגט, אנחנו מכניסים את שירה לאולם, ואז הוא מפתיע אותנו, והוא אומר לבית הדין שהוא מבקש לפני כן לבקש משירה סליחה. מבקש את רשותו של בית הדין לעשות את זה בפני בית הדין. בית הדין די מופתע, אבל נעתר, ואז הוא שולף מהכיס איזשהו נוסח של... וידוי הגדול, מה שאנחנו נוהגים לומר ביום הכיפורים, הוא מקריא את כל הנוסח הזה, התפילה מרטיטה, קשה, שמדברת על שפלות האדם, על פגמה ועל אפסותו, על היצר הרע הנורא שיש בו וכו' וכו', והוא מבקש גם סליחה אישית משירה. אני חייב לומר שזה היה מעמד שלא ראינו דבר מהסוג הזה, היה איזשהו מתח באוויר ושקט ו... דממה שהושלחה באולם. לאחר שהוא מסיים, צריכים להגיע למעמד מסירת הגט. וכאן זה הנקודה הכי רגישה, כי אנחנו מבינים שבשביל שירה, לעמוד לידו ולקבל מידיו משהו, זה דבר שבטח מעלה את כל הטראומות מכל העבר. ודאי. אף בית הדין מבקש משני אנשי שבס, שיעמדו בין שירה לבין אביעד, והוא בעצמו יורד מהבימה. הדיינים יושבים על בימה מוגבעת, הוא בעצמו יורד מהבימה ונעמד לידה כדי לתת לה את מקסימום תחושת הביטחון. הגט נמסר, ואנחנו שמחים שהפרשייה הנוראית הזאת, לפחות בהיבט הזה של הקשר המשפחתי, הסתיימה תוך 5 ימים מהרגע שבו האיש פתח את האישה פתחה את התיק. איך התרשמת משירה במעמד הזה? זו אישה מדהימה, עם תעצומות נפש, עם כוחות, אני לא ראיתי דברים כאלה.
לא העליתי בדעתי מלכתחילה שהיא תוכל לעמוד במעמד כזה בכלל, והיה לנו כבר רעיונות לאיך אנחנו מוצאים פתרונות חילופיים. על הפתעתנו היא הפגינה עוצמה אדירה, אישה מיוחדת מאוד, אישה מדהימה. כלומר, מבחינתכם הייתה אפשרות למשל לעשות, לתת לה גט באמצעות לא. שליח? היו פתרונות אחרים כדי למנוע את ה... נערכנו לאפשרות הזאת. הסיבה היחידה שלא יצאנו את זה מראש, כי ידענו שזה הולך קצת להאריך את משך הזמן שזה ייקח, ורצינו שברגע שהוא אומר שהוא רוצה לתת גט, שהדבר ייגמר במקום ובלי השהיות ובלי איזשהם אפשרויות ליצור איזשהו משיכת זמן או התחרטות או דברים מהסוג הזה. אבל לה לא היה שאלות בעניין, היא נכנסה לזה והיא עשתה את זה והיא אישה מרשימה. אנחנו מאוד מאוד התרשמנו ממנה. אנחנו שומעים אבל המון ביקורת על, נכון שהתהליך מאוד הצליח, 5 ימים, אבל גם על עצם התהליך הזה שאישה שבעלה ניסה לרצוח אותה, צריכה בכלל לעבור תהליך כזה, ובטח על זה שמתגעים בהישג על מקרה כזה קיצוני, אבל יש מקרים שהם נוראים, אבל פחות קיצוניים, ושם אנחנו שומעים סיפורים של שנים. טוב, אני מאוד מאוד שמח שסוף סוף מישהו מעלה את הנקודה, כי זה נותן לי הזדמנות לתת הנתונים האמיתיים. קודם כל צריך לדעת, אנחנו מטפלים בכל תיקי ההגינות. יש אגף הגונות במדינת ישראל, זה לא קיים בשום ערכאה שיפוטית אחרת. אין בערכאה שיפוטית אחרת איזשהו גוף שמחפש אנשים. אם אתה תיגש לבית משפט, לעיני משפחה או לכל בית משפט אחר, ואתה תתווה אדם, אז בית המשפט יבקש ממנו להגיע, ואם הוא לא יגיע אז הוא יבקש במשטרה להביא אותו, ואם המשטרה לא תמצא אותו, אז יגידו, אדוני, מצטערים, האיש איננו. בתי הדין הרבנים הקימו גוף, הקימו אגף, מתקצבים את העניין, מפעילים חוקרים פרטיים, מפעילים מתנדבים, מפעילים עובדים, מפעילים אנשים בוגרי יחידות כאלה ואחרות שפועלים בכל מיני מקומות בעולם. אנחנו באמת הקמנו גוף שתכליתו הוא לפתור בעיות מהסוג הזה. ואני אחדש לכם, 75% מתיקי ההגינות, אני לא מדבר על התיקים השגרתיים, התיקים השגרתיים הם אחוזים הרבה יותר גבוהים, תיקי הגינות, שזה התיקים הכי קשים שקיימים בבתי הדין. התיקים הכי קשים שקיימים בבתי הדין מגיעים לאגף הגונות, נפטרים בשנה הראשונה שהם נפתחים. 75%. אני לא אגיד שאנחנו קוסמים, ושאנחנו מצליחים לפתור את כל הבעיות שיש בעולם. אגב, אנחנו מטפלים בכל הבעיות שיש בעולם, לא רק בענייני מדינת ישראל, גם בנשים הגונות מחול. יש לנו הרי חוק חדש שהצלחנו ליזום ולחוקק, שנותן לנו סמכות בינלאומית לטפל גם בבעלים מעגנים ממקומות אחרים בעולם. אנחנו לא קוסמים, לא פותרים את כל הבעיות בעולם. אני כן יכול להגיד שאני לא מכיר תחום אחד אחר במדינת ישראל שבו מושקעים כל כך הרבה אנרגיות, כל כך הרבה מאמצים, כל כך הרבה משאבים כמו התחום הזה, ובהצלחות מדהימות. עכשיו, כל אישה עגונה היא אישה עגונה. זה שהצלחת בעוד 10 אחרות לא פותר את ההגינות שלה. אבל אצלנו אני יכול רק לומר שתיקי הגינות זה כמו תיקי רצח. הם לא נסגרים. גם אם זה ייקח 15 שנה אנחנו נביא או את הגופה או את האיש. ויגת, או שיהיה דרך אחרת שבה אנחנו נתיר את האישה. השאלה מה עושה האישה במהלך 15 השנים האלו? זו שאלה מאוד גדולה. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. אנחנו מדברים כל הזמן על כך שמדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. כל הזמן. במה אנחנו דמוקרטיים? כולנו יודעים. הנה אני רואה פה את הכנסת ישראל ויש לנו את הבגץ, ויש לנו כללים מאוד ברורים לאיך מנהלים את הדמוקרטיה שלנו וכדומה. אנחנו מדינה יהודית, וצריך לשאול את עצמנו במה אנחנו יהודים. אז אחד מהדברים הבודדים שעדיין נשארו ברמה הממלכתית, אני לא מדבר על אנשים פרטיים, זה נושא של נישואים וגירושים. ועם ישראל מצביע ברגליים ואומר, אני רוצה להתחתן כדת משה וישראל. עם ישראל גם נותן אמון, כיוון שהוא רואה שבאמת באופן אמיתי, שלא כמו שמספרים בכל מיני מקומות, בתי הדין והרבנים עושים מאמצים חוצי גבולות, חוצי יבשות, מפעילים אמצעים באמת, אני לא יכול למנות פה כרגע את כל מה שאנחנו עושים, אבל אנחנו בקשר עם כל גורמי המדינה, משרד החוץ, שב"ס, משטרת ישראל, קונסוליות ברחבי העולם ועוד ועוד, ואנחנו באמת פותרים את התיקים. אני כרגע הצבתי נתון, 75% מתיקי ההגינות שנפתחים בשנה, נפטרים באותה שנה, והשאר נפטרים בשנה שלאחר מכן. עכשיו, אני לא אומר שאין מקרים חריגים מאוד, שגם משטרת ישראל וגם גורמי החוץ שלנו מחפשים בן אדם, אדם נעלם לחלוטין, הוא נעדר, לא יודעים מה עלה בגורלו. קורים דברים כאלה, אבל מדובר בבודדים. בסך הכל הכללי, יש מענה שאני יכול היום לומר, לא תמיד היה ככה,
יש היום מענה שהוא מענה שנותן תשובה מיטבית. תמיד אפשר להשתפר גם בחקיקה, יש לנו כל מיני רעיונות שצריכים להפעיל אותם לפי דעתנו. אנחנו למשל לצורך העניין סבורים שאין שום סיבה לא להפעיל את היכולות ההלכתיות שיש על פי ההלכה כדי להביא אדם לתת גט גם כשהוא לא מעוניין לתת גט. כלומר, הנושא של כפיית גט באמצעים פיזיים, שאנחנו עדיין אין לנו את היכולת הזאת. אבל גם בתוך הכלים שיש לנו היום, אנחנו נותנים מענה מקסימלי לבעיה, והתופעה, כפי שאתם שמים לב, גם לא נמצאת בכותרות, בגלל שברוך השם, המספרים הולכים ומצטמצמים, והקושי, גם בתוך אותם מספרים של התיקים שאנחנו כן מטפלים, התקופות ופרקי הזמן הרבה יותר קצרים ממה שהיה בעבר. הרב מימון, אתה אמרת, ובצדק, שעם ישראל בוחר להתחתן דרך הרבנות. אבל כשבודקים דרך איפה עם ישראל היה רוצה להתגרש, לא תמיד זה הרבנות. אנחנו יודעים שנשים פותחות הרבה פעמים את התיק גירושין בבתי דין אזרחיים. אנחנו יודעים שיש הרבה ביקורת על המנגנון של של הגירושים ההלכתיים ועל בתי הדין. וביקורת, אגב, שהיו שומעים בעבר גם על נישואים, ושם אנחנו יודעים שמערכת הדתית מאוד השתפרה. איפה אתם רואים את עצמכם במקום הזה מול דעת הקהל שלא כל כך מסמפתת את מה שקורה בתחום הגירושים, להבדיל מתחום הנישואים? קודם כל, ביקורת יש וצריך שתהיה על כל גוף. אין גוף במדינת ישראל שהוא מושלם ולא צריך להשתפר. זה דבר ראשון. אחרי זה, אני אומר לך שאני רוצה להפתיע אותך, שאם תעשה סקר בין עורכי הדין, אז תגלה שאני חושב רוב עורכי הדין ממליצים ללקוחות שלהם לפתוח את התיק דווקא בבתי הדין הרבנים, במיוחד אם מדובר בנשים, כי הזכויות של הנשים בבתי הדין הרבנים הם הרבה יותר גדולות ורחבות ממה שיש בבתי המשפט. אנחנו יודעים את זה, יש על זה לאחרונה גם כתבות בנושא הזה, בתי המשפט מקבלים הרבה פחות, זה דבר ראשון. דבר שני, אם תבדוק את הסטטיסטיקות, ואנחנו מפרסים בכל שנה את המספרים, כמה תיקים נפתחו, כמה תיקים נסגרו, אתה תגלה שבתי הדין הרבניים הם סיינים בקצב העבודה שלהם וביכולת שלהם להביא תיקים לסיום בפרקי זמן הכי קצרים. תבדוק את זה מול בית משפט לענייני משפחה ותראה את התוצאות. למרות שבתי הדין הרבניים נמצאים עם תקינה הרבה יותר דלה ממה שיש לבתי המשפט לענייני משפחה, התוצאות בשטח, וזה תוצאות אובייקטיביות של נתונים, הן הרבה יותר טובות. מה שאתה מדבר עליו זה דברים ש הם איזה שהם תובנות מהעבר, אבל הן משתנות. היום, כשאתה מדבר עם אנשים, ואני אומר שכדאי לבדוק את הנושא הזה, אתה מגלה שעורכי הדין, שהם אנשי המקצוע שבאים במגע עם בתי הדין, אומרים ללקוחות שלכם, יותר טוב לכם בתי הדין הרבנים. אם מבחינת הזמן, אם מבחינת השירות, אני רוצה להגיד לך גם שבתי הדין הרבנים לא חייבים לייצוג של עורך דין, מה שחובה בבתי משפט, כך שהעלויות הן יותר קטנות, בהרבה מאוד היבטים. אז תופעה שהכרנו בעבר של מרות סמכויות, שגבר שרוצה להתגרש היה הולך לבית דין רבני, ואישה הייתה הולכת לבית דין אזרחי. המצב הפוך היום. היום המצב הפוך. הגברים רצים לבתי המשפט, מעניין. ואנשים רצים לבתי הדין. אני רוצה לשאול אותך על אביעד משה. מה בסוף שכנע אותו? הצינוק? אני לא יכול להיכנס לתוך נעליו של אביעד ולהגיד מה שכנע אותו, אבל אני משוכנע שהלחץ הכבד שבית הדין הפעיל עליו, בית הדין הבהיר לו כבר בפגישה הראשונה, שזה שהוא בכלא, זה לא, הכלא הוא לא מפלטו של הנבל. יש עדיין הרבה מאוד כלים בתוך הכלא שיכולים להפוך את החיים שלו לגיהנום. זה הובהר מהפעם הראשונה. עכשיו, יכול להיות שבפעם הראשונה כששוחחו איתו, אולי הוא לא האמין בזה. אבל כשהוא ישב בצינוק כמעט שבוע, אני מניח שהוא התחיל להבין שרציניים בעניין. אני מעריך שזו הייתה הסיבה, ואני מעריך שמרצונו הטוב הוא לא היה נותן תגט כל כך מהר. יכול להיות שפעם, בעתיד, שהוא היה שוקל את העניין. לנו היה חשוב במיוחד לסיים את הסבל של האישה האומללה הזאת. אני מנסה רגע לנסות ולהיכנס למוחו של... זה בלתי אפשרי, כן, אבל יש פה איזו תחושה שהוא חייב להמשיך ולהחזיק באיזושהי בעלות. זאת אומרת, זה מנהל אותו. אני עוסק בתחום הזה, ואני 24/7 מנסה להבין את המוטיבציות של אדם להחזיק את אשתו עגונה. כי בהרבה מאוד מקרים, זה לא רק שהאישה סובלת. אותו אדם שמנסה להגן אותה סובל. למשל, הוא מוכן לשבת בכלא, למשל. מוכן לסבול את זה שרודפים אחריו, שהוא צריך להימלט, שהוא לא יכול להיות בקשר עם משפחתו, שהוא לא יכול להתפרנס. הרי לבתי הדין הרבניים יש סדרה רחבה של סנקציות. היה לו מזמן את המקרה של אותו סרבן שהיה בחול ונתפס כשהוא חזר ארצה, שכחתי... גז. גז. דוקטור גז, זו דוגמה מצוינת. אדם שאיבד את הפרנסה שלו, כי בית הדין
בעצם מנע, יש לבית הדין יכולת משפטית למנוע מאדם את העיסוק במקצוע, וזה מה שעשינו, הודענו לאוניברסיטת בר אילן שהוא לא יוכל להיות יותר מרצה, מדובר באדם שהוא דוקטור. איבד את היכולת שלו להיות בקשר עם הילדים שלו שהוא מאוד רצה את הקשר הזה, איבד את היכולת שלו להיות בקשר עם בני משפחתו, נאלץ לברוח מהארץ, רדפנו אחריו לכל מקום שהוא היה, הוא הגיע לקפריסין, היינו אחריו, הוא הגיע לאומן, היינו אחריו, הוא הגיע בחזרה לבלגיה, חיכינו לו שם, והוא נעצר, והוחזר בחזרה לארץ, מעצר שבוצע על ידינו באמצעות משטרת ישראל והאינטרפול, הוחזר בחזרה לארץ, ובסיכומו של עניין, אשתו הותרה, בלי שהוא יתנגד. זאת אומרת, האיש גם לקה, גם שילם, וגם אכל את הדגים הבאושים. והמדיניות הזאת שלנו, של לרדוף, אני אומר, אני מתייחס לתיקי הגינות כמו לתיק רצח. כי האישה הזאת היא נרצחת כל יום. נכון, היא לא מתה, אבל היא לא יכולה להמשיך את הזוגיות שלה, היא לא יכולה ליצור זוגיות חדשה, היא לא יכולה להביא ילדים לעולם. היא בעצם חייה נעצרו. המדיניות היא לרדוף את האנשים בכל הכלים האפשריים. אדם שמעגן את אשתו הוא צריך לדעת מראש, ואני חושב שהיום הציבור יודע את זה, ולכן אנחנו גם רואים ירידה בחומרת התיקים. לא אומר במספר, בחומרה. יש עלייה במספר לא בגלל הכמויות, אלא בגלל שככל שאנחנו משכללים את הכלים, אנחנו מקבלים יותר ויותר פניות. ככל שיש יותר הצלחות, אז יש יותר ויותר בתי דין שמבינים את היכולות ושולחים יותר תיקים. אבל התיקים שאנחנו מקבלים הם בעצימות יותר נמוכה מבחינת המורכבות שלהם. צריך אדם לדעת, וזה מסר, צריך לסיים מערכת יחסים זוגית בצורה מכובדת לשני הצדדים. המוטיבציות שבהם פתחנו הם מגוון אינסופי של אפשרויות, באמת. עקוב הלב, האדם הוא יצור מורכב, זה יכול להתחיל מרגשי נקם ולהסתיים בעניינים כלכליים או בבעיות אחרות. זה מאוד מורכב. כל מקרה, אנחנו מחזיקים באגף פסיכולוג, שאיש שבוגרת, בוגר מוסד, שבמוסד בנה פרופילים, עושה את זה אותו דבר אצלנו, כדי להבין את המורכבות של האדם ולדעת איך לפעול מולו בצורה הכי טובה. מעניין מאוד. הרב אליהו מימון, תודה רבה לך, ראש אגף עגונות ברבנות. תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות, כבר שווים. חזרנו, אתם בזמן הכנסת, יחד איתי נווה דרומי, ואיתנו באולפן חבר הכנסת אריאל קלנר. אחר הצהריים טובים, חבר הכנסת. שלום, שלום. מקום 33 בליכוד, לפי הסקרים, אתה לא בטוח בכנסת הבאה. טוב, יש לנו בחירות מאתגרות, והמטרה היא כמובן לנצח אותם ולהקים ממשלת ימין על מלא, ובעזרת השם, שזה צריך שלא רק אני אכנס, אלא גם שנקבל מעבר לזה, ואני מאמין שנגיע לזה. ממשלת ימין על מלא, אנחנו ראינו את הביקורת בשבוע האחרון על הסכם עודפים עם סמוטריץ', שגם כולל בתוכו את עוצמה יהודית. אתמול התראיין ראש הממשלה בערוץ אצל בועז גולן, והתבטא בנושא, אמר שבן גביר לא יהיה חלק מהממשלה. אז איך זאת תהיה ממשלת ימין על מלא? קודם כל, איתמר בן גביר, לא, ממשלה, קודם כל, לא כל הציונות הדתית, כל המפלגה, יהיו חברי ממשלה. יהיה להם נציגות בממשלה, בעזרת השם, אבל לא כל המפלגה, מטבע הדברים, כן? לא כולם הופכים להיות שרים. איתמר בן גביר הוא חלק מהמפלגה, מתוך חיבור שנעשה שם בין סמוטריץ' לבינו. אני לא חושב... הוא יהיה חלק מהקואליציה? אני מעריך שכן, ואני לא... אני לא חושב, אני לא בכלל לא רואה את כל הנושא הזה, את הקרנבל הזה, פסטיבל הזה. אנחנו רואים, יש פה גוש שלם, יש פה יאיר לפיד, שמוכן לשבת עם היבה יזבק. היה מוכן להקים את הממשלה, מוכן להקים את הממשלה. עם כל מיני מעללי שהידים כמו אחמד טיבי ואיימן עודה שתומך חיזבאללה. ואנחנו צריכים להצטדק על מספר כזה או אחר במפלגת הציונות הדתית. לא, לא מקובל בכלל. אבל לימור לבנת. צביעות לשמה. לימור לבנת. חברת הליכוד לשעבר, דמות באמת מוכרת, כתבה את מציאות מאוד חריף על ההסכם הזה. היא אומרת שזה לא הליכוד של פעם. נווה, תעזבי אותי מכל הסיפורים האלה של הליכוד של פעם והליכוד לא של פעם. תמיד יש את הנוסטלגיה על הליכוד של פעם. על הליכוד של פעם גם אמרו שהוא לא כמו הליכוד של פעם. מנחם בגין אמרו שהוא אויב הדמוקרטיה, יצחק שמיר צעקו לו מושחתים נמאסתם, ומנהיג הימין בעוד 30-40 שנה, יגידו לו איפה הימים של נתניהו. אנחנו מכירים את השיטות, אנחנו מכירים את זה, לא מקובל עליי, לא קונה את זה ולא אוכל את זה. אני לא צריך לבוא
ולענות על נושאים כמו איתמר בן גביר, בזמן שבצד השני חצו את כל הקווים האדומים, מספר 7 ממפלגת העבודה, מדברת כמעט כמו איבא יזבק, באמת, ריבונו של עולם, על מה אנחנו מדברים פה? אז אנחנו צריכים לבוא ולהצטדק, אין להם גוש בלי רשימה שתומכת במוצהר באויבי המדינה, פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, והם מוכנים להקים איתם קואליציות. אז מצאו את, אז אנחנו צריכים, אלה שצריכים להצטדק, לא מקובל עליי. דיברת על ממשלת ימין מלא, תקווה חדשה מחרימים אתכם, כל עוד נתניהו בראש הליכוד, אתם תשבו איתם? אם תקימו ממשלה, תציעו להם להצטרף? תקווה חדשה, והיא כנראה תקווה חדשה של השמאל. לא, לא שום דבר מעבר לזה. לא, תראה, יש שם את יועז הנדל, צביקה האוזר, זאב אלקין, אדם שעד לא מזמן ישב איתך. בוא, לא, הם לא, מיכל שיר, שמענו פה לפני רגע, מיכל שיר הייתה חברת כנסת שהתריעה לפני ערש המזבח בהר איפל. עצוב לראות מה שנעשה מאנשים שהם בהחלט, אנשים שאולי בהשקפותיהם הם לאומיים, אבל כשדני דיין היום אומר שהוא מעדיף קואליציה עם מרב מיכאלי על קואליציה עם ראש הממשלה נתניהו, אז כנראה משהו השתבש, משהו במצפן ובמצפון שלהם השתבש. כנראה האישי עלה מעל לאידיאולוגיה. אז הם יכולים לדבר מפה והודעה חדשה על כמה הם ארץ ישראל ועל כמה הם ימין. ימין הם לא. מי שמעדיף את מרב מיכאלי ואת יאיר לפיד כראש ממשלה על נתניהו, ומי שרק לו ביבי זה אצלם מעל הכל, שלא יבלבלו את המוח. הציבור חכם, הציבור מבין שהם לא ימין. ועדיין ביום הקמת הממשלה, ביום הרכבת קואליציה, אתה רואה מצב שבו אתם מסרבים להכניס את תקווה חדשה איתכם לקואליציה, במידה והיא מאפשרת הקמת ממשלה? לא, אני לא חושב שאני שולל שהם יצטרפו לקואליציה. אני חושב שהבעיה איתם. אתה אמרת שזה לא מפלגת ימין, אבל אתם רוצים ממשלת ימין על מלא. הם אלה שמגדירים את עצמם, הם אלה שמחרימים. אני לא מחרים אותם, אני מוכן לקבל את, את כל המפלגה הזאת, גדעון סער, ועד האחרון שבהם, לקואליציה בראשותנו. אבל הם אלה שבאים ומעדיפים את יאיר לפיד כראש ממשלה, את מרב מיכאלי כפרטנרית, מרב מיכאלי, שמאל קיצוני, אני מזכיר, וכולל המספר 7 שלה, מרץ, לא יודע מה, הם מעדיפים אותם, ואותנו הם שוללים. ובמידה ונתניהו והליכוד לא יצליחו להשיג את 61 המנדטים, האם תלכו עם רע"מ כדי להשיג את הרוב? אנחנו לא משתפים פעולה עם אף מפלגה, בטח לא מפלגות אנטי-ציוניות, אנחנו מקימים ממשלה, אנחנו עכשיו צריכים להביא את המנדטים שיצביעו לליכוד, יצביעו מחל, כדי שנוכל להרכיב ממשלה בראשות נתניהו. צריך לשים לב שיש פה סכנה אמיתית. יש פה את גדעון סער שאומר בפה מלא שהוא מעדיף כל דבר חוץ מנתניהו. הוא ירדיף את יאיר לפיד, שיאיר לפיד יתמודד מול הגרעין האיראני וג'ו ביידן וכל מה שצריך על ארץ ישראל, הכל, הוא מעדיף אותו. נפתלי בנט גם משחק את המשחק, הוא ממליץ על עצמו, והוא גם משחק את המשחק הזה. למה, דווקא בנט באופן די עקבי לא פוסל את נתניהו, לא פוסל את הליכוד? תודה רבה שהוא לא פוסל, הוא בא עם 10-11 מנדטים, אבל הוא גם לא פוסל את יאיר לפיד. הוא לא פוסל את יאיר לפיד, צריך לשים לב לסאבטקסט. נפתלי בנט מוכן להפקיד את ההגה של המדינה, את המפתחות של המדינה, בידיים של יאיר לפיד, והשמאל, ומרב מיכאלי, וכל הגוש הזה שמגיעים ביחד. אז כדי להבטיח ממשלת ימין על מלא, יש רק פתק אחד שיבטיח את זה. זה הליכוד, מחל, רק ככה אנחנו נוכל להקים ממשלה. אבל זה אותו פתק, שבאמצעותו נתניהו כבר הכניס את מפלגת העבודה כמה פעמים לקואליציה, והכניס את יאיר לפיד לקואליציה. זה אותו פתק שכשלא היה לנו ברירה, עכשיו יש לנו הזדמנות אדירה לבוא ולהקים את הממשלה של החלומות שלנו. הציבור היום מגדיר את עצמו 70-80% כימין. זה לא רוצה ללכת איתך רחוק, ב-2009 הייתה ברירה לרוץ עם האיחוד הלאומי בתוך הקואליציה, ונתניהו בחר להכניס את אהוד ברק. היו תקופות בעבר עם משמעויות שונות, עם ממשלים אחרים בארצות הברית, עם מציאות אחרת, עם דברים שהיינו צריכים, בשביל לקדם את הממשלה, להקים ממשלה. ראש הממשלה מחויב לחלוטין להקמת ממשלת ימין על מלא, ורק הפתק של הליכוד יביא את זה. האחרים לא מוכנים. אז למה שמענו שהוא רוצה להקטין את ימינה? ימינה כרגע לא מצהירים בפה מלא שהם ממליצים על נתניהו. יאיר לפיד הוא אופציה מבחינתם. הציבור צריך להבין את זה. זו סכנה אדירה שיאיר לפיד, מרב מיכאלי, מפלגות שמאל,
יהיו פה בשלטון. יבוא אדון בנט, אולי ישחט איזה משהו מיאיר לפיד, רוטציה, לא יודע מה הוא רוצה להשיג ממנו, עם ה-10 מנדטים, 11 מנדטים שהוא יקבל, ועם ה-11 מנדטים האלה זאת תהיה ממשלת שבה השמאל הוא דומיננטי, בנט ולפיד מנהלים את המדינה, ולפיד בסוף מנהל אותה גם. אז זו סכנה אדירה לכל מה שאנחנו מאמינים בו. עדי קודם שאל על ישיבה עם רם, אני רוצה רגע שנראה את קמפיין הליכוד החדש שפונה לציבור הערבי. יש לנו את הסרטון, את הקמפיין. אין לנו את הקמפיין, אבל זה רץ ברשתות. סרטון בערבית שפונה לציבור הערבי. אנחנו כרגע רואים אותו ברקע. אנחנו... תראה, בגדול נתניהו הצליח לפרק את המשותפת. הצלחה, אפשר להגיד, הישג גדול. אם רם לא עוברים את אחוז החסימה, אנחנו, הציבור הערבי מפסיד 4 מנדטים. המשותפת ירדה מכוחה. זה כבר משהו שהצלחתם בו. אתם גם חושבים שתצליחו להשיג מנדטים מהציבור הערבי? אני חושב שההסכם השלום עם האמירויות חשף איזשהו נתק עצום בין הרשימה המשותפת לבין הציבור הערבי. והיום הציבור הערבי מבין, יותר ויותר חלקים גדולים בציבור הערבי, מבינים שהרשימה המשותפת לא מייצגת את האינטרסים שלו. הם מייצגים אולי אינטרסים של נסראללה, אולי את האינטרסים של המוקטה. הם לא מייצגים את האינטרסים של הציבור הערבי בישראל. ממשלות הליכוד, ממשלת נתניהו, לאורך שנים אנחנו רואים בהם אזרחים, אזרחים שווי זכויות, ואנחנו באים לבוא ולעזור להם ולסייע להם כאזרחים, אזרחים שווי זכויות במדינה, ואני חושב שיותר ויותר חלקים בציבור הערבי ייתנו את הקול שלהם לליכוד, כי הם מבינים שהליכוד ידאג להם יותר ממה שדואגת להם הרשימה המשותפת, שהיא מייצגת אינטרסים זרים, ובאה להחריב את המדינה, זה יותר מעניין אותם, יותר חשוב להם מכל דבר אחר. ישב פה קודם נציג משומרים על הנצח, שמטפלים בנושא של הרס עתיקות ביהודה ושומרון, בשטחי B ובשטחי C. שמענו אתמול על הסיפור בהר עיבל, שהרשות הפלסטינית עושה שם עבודות שהורסות את האתר ואת המזבח ההיסטורי של יהושע בן נון. והליכוד לא עושה דבר. ממשלת הליכוד שבשלטון כבר מאז 2009. קודם כל, הרשות הפלסטינית בהתנהלות ברברית של דאעש, באים והורסים את כל הורסים את העתיקות בשביל למחוק את ההיסטוריה שלנו. אנחנו כמובן לא יכולים לתת לדבר הזה לקרות. זה ההיסטוריה שלנו, עם שאין לו עבר, אין לו עתיד. אני פונה כבר היום, משגר מכתב ליושב ראש ועדת חוץ וביטחון, במטרה לכנס את הוועדה, כדי שאנחנו נוכל לתת מענה גם למה שקורה בשטחי בי. אנחנו נשמור על זה, אנחנו לא ניתן לדברים האלה לקרות, לא ניתן להרוס את ההיסטוריה שלנו ואת המורשת שלנו ואת הזכות שלנו על הארץ הזאת, ואת זה אפשר יהיה לעשות רק בממשלת ימין על מלא. בטח לא עם מרב מיכאלי, בטח לא עם יאיר לפיד. אנחנו נעקוב אחרי זה. חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא, יום חמישי ב-16:00. תודה.